טוב, שלום לכולם. כולם מכירים את סדרת האיון של JBL, אבל לא כולם מכירים את האפליקציה שיש לרמקול הזה. לפנינו האפליקציה שנקראת איון קונקט, אצלכם באנדרואיד או באייפונים למיניהם, ותראו מה קורה פה. יש לנו פה שליטה על הווליום של הרמקול, על הפאנל האחורי של הרמקול, כמוניטור, כמערכת עם סאב לדיבור. מדהים. דבר נוסף, יש לנו פה דיליי. אם אני במערכת גדולה, אני יכול לתכנן דיליי לכל רמקול. אם נחזור למיין שלי, אני יכול לבנות לי סטאפ, לעשות אפדייט, וכמובן הדבר המדהים הבא, יש לי איקולייזר גרפי על הרמקול שאני יכול לשחק בתדרים. נחזור למיין כדי שתשמעו. שומעים? זה האיקולייזר, חוזר אליו, וזה פתרון מדהים לאיקולייזר של מאסטר. תראו איזה פשטות, איזה דיוק, איזה יופי. אני יכול לעשות מכל פלאפון שיש לי, אני בוחר קיו, כמה אני רוצה שיפתח, כמה אני רוצה שיעלה. פלאי הטכנולוגיה.